מה את רוצה? במיטה נקייה את יושבת, מה? מה את רוצה? צ'יצ'י? חני הביאה צ'יצ'י? כן, את רוצה צ'יצ'י, אבל את אכלת היום, אמא. איזו ילדה יפה שלי, מה את רוצה? את רעבה? את רעבה? את רוצה יחס? חני לא נתנה לך נשיקה. נו, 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 שינה חני, נו, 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 נו. נו, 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 חני לא נתנה לבוני נשיקה. ילדה יפה שלי. מה, אמא, מה? מה זאת את רוצה? מה? זנב? איזה יפה שאלי. מדברת עם אמא? כן. מה את רוצה, אמא? איזה יפה. מי יש עיניים יפות? למי? לבוני שלי. למי יש לה עיניים יפות? מי? מי? לבוני שלי יש לה עיניים יפות? כן. מקשקשת בזנב? כן. מה עוד? מה עוד את מספרת לאמא? רוצה לשיר? צ'יצ'וי, כמה את רוצה לשיר? מה אומרת אמא שלך? רוצה יחס? כן. נו. מה את רוצה? תביאי ידיי. רוצה לשחק. בוני רוצה לשחק. בוני רוצה לשחק. תביאי ידיי. בוידה, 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 בוידה. נגע, נגע. צלם אותך ככה. בוידה, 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 בוידה. בוידה, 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 בוידה. אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. אני בא, אני בא, אני בא. אני בא, אני בא. אני בא, אני בא, אני בא. בוידה, בוידה. אני אוכל אותך. אני אוכל אותך. אני אוכל אותך. איפה פצועי בי? איפה פצועי בי? בוני אוהבת את אמא? איפה אוזניים? איפה אוזניים? מנפנפות לבוני. איפה ציפורניים? בוידה, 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 בוידה. בוידה, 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 בוידה. בוידה, בוידה, בוידה. איפה צ'ופי? דאו צריך את צ'ופי? איפה פושי? פושי? איפה פושי מילקי? מילקי? בואי לבוני. מילקי, בואי. בוני משחקת, בואי. כן. את רוצה שבוני מילקי יבוא? כן? מילקי, בואי. תביא לאמא נשיקה. את רוצה שמילקי יביא נשיקה לאמא? לא, לא, קנאית, לא. לא. רק בוני צריכה לתת נשיקה לאמא, נכון? את רוצה למשחקים, את רוצה יחס. הנה חומי בשקט יושבת, רק את משתוללת, רק את משתוללת, רק את. אוי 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 אוי, אמא בוכה, אמא בוכה, אמא בוכה. מה את נושכת את אמא? אמא בוכה, בוכה, בוכה. פיצה, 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 אני אוכל לך את הג'וג'ולבי, אני אוכל לך את הקולצ'ולבי, אני אוכל לך, אני אוכל לך. יאללה, ביי ביי. אני הולכת לשים אוכל לשבת, יאללה. צריכים לאכול. די, בוני. מתלהבת כבר.
די. קנאית, קנאית. איזה קנאית. טוב. מילקי, תביא נשיקה לאמא. איך היא מקנה? מילקי, תביא נשיקה לאמא? כן? אוי, די, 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 מספיק, די. את לא רוצה שמילקי תביא לי נשיקה. שורי אני, שורי אני, אלון תלו מילקי מקוצוס. שורי אני, מה מצח לי איזה? תדעי מה מצח לי, אוי, ממת קינה, מת קינה. ממת קינה, קוצח לדדיקו, שקל הקוצח לדדיקו. שמה מה מבשמאלה שלו. די, מספיק. נגמר, נגמר.